דמי שביעית זה רק קונים דבר מאכל שכולם יכולים לאכול. עכשיו, לגבי מלח, מה קורה, האם מלח מותר לי לקנות בדמי שביעית? אז יש בזה רב חיים קינסקי מביא בדרך אמונה שתי שיטות, האם מותר לקנות מלח. שיטה אחת שמותר לקנות מלח מביא בשם הגרש, הרש שאסור לקנות מלח, אם זה קדוש בדמי שביעית, אסור לקנות מלח. ולגבי מים, ראי, מים רואים שזה לא משקה חשוב, אז היה צד להגיד שלא ידפס בזה קדושת שביעית, בכל זאת, מים גם נתפס בזה קדושת שביעית, אפילו שזה מים, משקה לא כזה חשוב. עכשיו, עוד הלכה לגבי הקפה, שמותר, אם אתה משלם בהקפה, אז גם לא נתפס בזה קדושת שביעית. זאת אומרת שאתה תשלם אחר כך, אז הקדושת שביעית לא חלה על הפירות שביעית. אבל הקפה, יש פה גם בחנויות פה, רואים שאתה משלם מראש, וגם אחר כך אתה מגיע עם קוד, ואומרים לך את הקוד, ואז אתה יכול לקנות עם זה דברים. גם זה נקרא הקפה, וזה, אין בזה בעיה, זה פתרון לדמי שביעית. יש כוח.